אנחנו נפגשים היום במרכז תאו בהרצליה כדי לדבר יחד עם האמן אליהו בוקובזה על התערוכה שעצרתי לו בשם זמן קורונה. תערוכה שיש בה גם גוף ציורים, גם עבודת וידאו וגם אובייקטים נוספים שהם כולם נוצרו במהלך תקופת החודשים האחרונים על כל הסגרים שנכללו בה. אז קודם כל, שמחה שאנחנו נפגשים. והתערוכה נקראת זמן קורונה, ונוצרה בעצם בחודשים האחרונים, מאז שהתפרצה המגפה העולמית של ה-COVID-19 וגם פה בארץ. ורציתי לשאול אותך בתור שאלה ראשונה על לוח הזמנים הקצר שבו עשית את התערוכה שלך. אני יודעת מהיכרות הקודמת שלנו שאתה עובד על תערוכות שנים ארוכות, לפחות שנתיים אם לא חמש על כל תערוכה. והפעם התערוכה מוצגת חודשים ספורים אחרי שנוצרה. וזה באמת מה שמייחד את התערוכה הזאת לעומת כל התערוכות הקודמות שעשיתי מזה שני עשורים, זה שזאת התערוכה היחידה, זאת אומרת הראשונה בטוח, היחידה עד עכשיו, שלא תכננתי אותה, היא פשוט נוצרה. זה התחיל בדימוי אחד וב-30 שניות של סרט, וזה לאט לאט התפשט לתוך הסטודיו. עכשיו, העניין הוא שאני בדרך כלל יוצא קצת כנגד התפיסה הזאת שהאומנות מגיבה למציאות בצורה מיידית. אני אישית זה שחושב שצריך איזשהו זמן רפלקסיה ארוך, ולכן מהרגע שאני מתחיל לחשוב על משהו, עד הרגע שהתערוכה יוצאת, עובר איזשהו פרק זמן שמאפשר לי לאבד את התגובה שלי למציאות, שזה הטריגר למעשה להרבה מיצירות האומנות שלי, אם לא, זאת אומרת, אם לא כולם. אז להיות סגור בסטודיו, בסגר, ולעבוד לעומת יום רגיל שאני קם ואני נכנס לסטודיו ועובד, לא היה בזה הרבה הבדל. ולכן גם חשבתי בהתחלה שמה שקורה בחוץ, הוא לא חייב להיכנס לתוך הסטודיו. והעבודות שעבדתי עליהן כחלק מהתכנון הזה של הדברים שאני עושה הרבה מראש, ההשפעה שהייתה לקורונה עליהן הייתה מזרית, ואם כן, אז איזושהי בריחה. זאת אומרת, דווקא רציתי להימנע מלהכניס את החוץ שקורה לתוך הסטודיו, ובסופו של דבר, הניסיון הזה להימנע מלהתבונן במה שקורה החוצה, הוא היה בלתי אפשרי. זאת אומרת, הקורונה, הדבר הזה שקרה, הוא היה כל כך גדול, ולמרות שההשפעה הישירה שלו על העבודה שלי לא הייתה באמת קיימת, לא הצלחתי לי, זאת אומרת, לא הצלחתי למנוע את הכניסה שלו לתוך הסטודיו. והרצון לבוא ולהגיב למה שקורה היה חזק ממני. עכשיו, זה התחיל בזה שאמרתי, אוקיי, אז אם יש לי איזה רעיון למשהו, אני פתאום הבנתי משהו, אז אני אעשה אותו. ואז לקחתי צלחת אחת מתוך המזווה הפרטי שלי, וציירתי עליו את הדימוי הראשון הזה, שזה היה לקחת, ובדרך הכי מילולית, להצמיד כתר לאותו היצור הציקלופי, שאף פעם לא ידעתי בדיוק מי הוא, אבל הוא נוכח בעבודה שלי הרבה זמן. ואז יצרתי, נתתי פנים, כאילו, לדבר הזה שזה, כאילו, זה הקורונה, הנה, הוא ניצח, יש עליו כתר. וברגע שעשיתי את הדימוי הזה, על הצלחת, לא חשבתי שזה הופך, שזה הולך להיות תערוכה. העבודה המרכזית בתערוכה היא לאו דווקא דימוי מצויר, אלא עבודת וידאו ארט. אז רציתי לשאול אותך גם על הוידאו ארט כמדיום, וגם על הוידאו עבודה הספציפית שבחרת להציג כאן. אז קודם כל, את אמרת אבל שזה וידאו ארט, ולי מאוד חשוב להסביר שזה וידאו ארט שמבוסס על ציור בדיו על נייר. זאת אומרת שזה למעשה ציור. זה ציור שהטכנולוגיה היום מאפשרת לו תנועה. אם את מסתכלת על הדברים הקודמים שעשיתי, אז כבר הרבה זמן הציור הבודד, הפריים הבודד המצויר, הוא לא היה מספק עבורי. אני
ציירתי סדרות, בסדרות. ציירתי רצפים, עשיתי הצוות של ציור. זאת אומרת, שרציתי שיהיה איזשהו הליך שאתה מסתכל על משהו אחד, אבל אתה לא מסתכל רק על הדבר הזה, אלא אתה עובר מהדבר הזה לדבר הבא. ולמעשה אפשר לומר שהתנועה בתוך העבודה שלי הייתה תנועה שהצופה לוקח לתוך החלל של התערוכה. אז הוא עובר מעבודה לעבודה, ואני מדמיין מה הוא יבין ברצף הזה של העבודות. אנימציה... יהיה בדיוק בזמן עבורך. זה לעשות 24 פריימים בשנייה, ולגרום לאיזשהו רצף של המחשבה. זאת אומרת, זה לא רק הציור, אלא זה הציור הזה, שיהפך להיות הציור הבא, שיהפך להיות הציור שאחרי זה, וייתן לנו איזשהו רצף של מחשבה תנועה. עכשיו, בנוסף, הבונוס היה שאני יכול בפעם הראשונה לכלול משהו שהיה תמיד מאוד מאוד נוכח בעבודה שלי, אבל נוכח נהדר, זה המוזיקה. ואימי זיכרונה לברכה הייתה זמרת אופרה בצעירותה. וניגנת המון המון שנים בפסנתר. וניגנתי 14 שנים בפסנתר קלאסי, ואת כל המוזיקליות הזאת שתמיד הייתה נוכחת, אף פעם לא יכולתי באמת להשמיע בתוך העבודה שלי. ומה שהאנימציה נותנת, מה שהווידאו נותן, זה לצרף לויז'ואל, לנראה, גם את הפסקול. מה התפקיד של הפסקול בתערוכה הזו ובכלל? הפסקול, בהרבה מאוד מעבודות הוידאו שלי, הוא הטריגר ליצירה בכלל. במקרה הזה זה לא היה, אבל הוא כן היה קיים לפני הסרט. זאת אומרת, אם הסרט הראשון של ה-30 שניות, שזה הדבר הראשון שעשיתי בוידאו הזה, שבו רואים את הדמות עם הכתר, חולשת על כדור הארץ, היה לי מאוד חשוב לשים ברקע את אותם ה-30 שניות של השעון של רשות השידור. שכולנו מכירים, זאת אומרת, כולנו המבוגרים מכירים. והייתה התפיסה הזאת, זאת אומרת, אפילו השם שנתתי לסרט ולתערוכה, זמן קורונה, היה מתוך הרעיון הזה שזה תלוי זמן. זאת אומרת, זה... שעוד רגע המגפה תחלוף. כן, זה 30 שניות. זאת אומרת, אנחנו הרי יודעים, ברגע שאנחנו שומעים את הצלילים האלה, של הנה, עכשיו מגיעים החדשות, אז אנחנו יודעים שזה לקראת משהו. זה לא הדבר עצמו. וזאת הייתה התחושה שלי באותו הרגע. כשהרחבתי את הסרט, וזה למעשה מה שעשיתי אחר כך, ככל שהמגפה התפשטה, אז זה כאילו שהדימוי הזה, שהוא דימוי שפלש לי לתוך הסטודיו, מין דיבוי מדבק, הייתי קורא לו, כיוון שאנחנו מדברים על מגפה, אז הוא התפשט לתוך הסטודיו, וכל הדברים שהתחלתי בקטן, תפסו נפח. הדימוי הפך בצורת מוטציות. הוא התאים את עצמו למה שהלכנו וידענו. זאת אומרת, ידעתי שלמעשה הכתר הזה שמדברים עליו בשם קורונה, זה בגלל הצורת כתר של הווירוס, ואז זה לא רק היה להלביש את הכתר על הדמות, אלא ליצור מין היבריד כזה שזה הדמות שהיא עצמה הכתר. כשבחרתי להרחיב את הסרט, אז כבר הייתי צריך גם לאבות את הפסקול. וכאן הגיע הרעיון למעשה... להפוך את הדימוי הזה לסוג של פולש לכדור הארץ, צלחת מעופפת מאוד גדולה. חייזר, אבל גדול ומסיבי, מעיק. ונעזרתי למעשה בכל הרפרנסים של סרטי מדע בדיוני, ואז גם המוזיקה שנבחרה היא מוזיקה של מדע בדיוני ואפקטים של מדע בדיוני. אז אני רציתי לשאול על הרפרנסים שאני מזהה בתוך העבודות האמנות שלך לתקופות שונות מתולדות האמנות הישראלית. כמי שמכיר את העבודה שלי, הוא יודע שזה חלק מאוד דומיננטי בכל התערוכות שלי. זה התייחסות וסוג של רפרנס או ציטוט לתולדות האמנות בכלל ולתולדות האמנות הישראלית בפרט. וגם בתערוכה הזאת זה קיים, אבל... הצורך לעשות את זה הוא בשלב שכבר הבנתי שזאת הולכת להיות תערוכה. זה כבר לא הדימוי
שפלש לי לסטודיו ושלא התייחסתי אליו, אלא זה כבר ברגע שהכללתי אותו לתוך גוף העבודה שלי, והאקט של ההכללה היה באמת לצטט גם עבודות מוקדמות שלי, וגם את אותו ההליך שאני מבצע על כל העבודות שלי זה להתייחס. ואם נפרט מהם ההתייחסויות האלה, אז לפי הסדר הכרונולוגי של הופעתם בתולדות האומנות, אז יש כמובן התייחסות לאמני בצלאל, ההיסטוריים בצלאל של בוריס שץ. כאשר רבן. ספציפית יש כאן התייחסות גם לזאב רבן בשיירות גמלים, גם לצלליות של מאיר גורריה, שמאוד נוכחות, ובכלל גם הקישור של של הקורונה למקום, לפה, הוא נעשה דרך הציטוט של הציורים האלה, שאנחנו מכירים כל כך, של זאב רבן, מאיר גורריה. הקורונה בשמי ירושלים, לדוגמה, זה רפרנס ברור לציורים של מרדכי ארדון, שכבר התייחסתי אליהם בסדרה קודמת, בתערוכה אחרת, קמיקל ג'רוזלם, שבה הימרתי את המבנים השמימיים שבציורים של ארדון למולקולות של תרופות, ובמקרה הזה, הפעם לסוג של נגיף שחולש על המרחב מעל לירושלים. הרפרנס השלישי שיש בתערוכה הוא רפרנס לאמן שכבר התייחסתי אליו, אבל התייחסתי לתקופה אחרת מיצירתו. ואני מדבר על יוחנן סימון. יוחנן סימון. בתערוכה שעשיתי במוזיאון ברעם, במקום הזה, ציטטתי את עבודות הקיבוץ, קיבוץ ברם, הקיבוץ של יוחנן סימון, על הדגלים האדומים של השומר הצעיר, שמאוד מתאים לקיבוץ ברם. ובתערוכה הזאת, מבחינה אסתטית, מבחינה ויזואלית, פתאום ראיתי שאחד היצורים, אחד המוטציות של הקורונה, הזכיר לי מאוד את הצורות בתקופה המאוחרת, בשנות ה-70 של יוחנן סימון, שהוא עסק בסוריאליזם וגטטיבי, ככה קוראים לזה כאן. ואז העבודות שיצרתי עם היצור הזה מצטטות גם את הצבעוניות המאוד פופית ועזה, יש שם אז סגולים וצהובים לימוניים כאלה, שהם חריגים אפילו לצבעוניות של העבודה שלי. ואז זה באמת התבוננות על העבודות הספציפיות האלה של יוחנן סימון בתקופה המאוחרת הזאת. אני חושב שכל החיבורים האלה הם אלה שלמעשה הפכו את שני הדימויים האלה, האקראיים שאיתם התחלתי. ציור על צלחת, שזאת הפעם הראשונה שציירתי על צלחת. ומצד שני את הסרט שהפך להיות הדפסים דיגיטליים, אגב שזה גם הפעם הראשונה שאני עושה כבר את הדרך חזרה, כי אם עד עכשיו אחרי שלמדתי אנימציה למעשה לקחתי את הציורים שציירתי בדיו על נייר והפכתי אותם לדיגיטליים והזזתי אותם, בתערוכה הזאת אני כבר ממשיך הלאה, כי אני לוקח דימויים שנעשו לאנימציה ואני הופך אותם חזרה להיות דימויים שתלויים על קיר, כאשר אנחנו למעשה מדפיסים אותם בגודל יותר גדול כהדפסים דיגיטליים. יש פה איזשהו מעגל שהושלם. כן, מהלך שלקח אותי לכיוון שלגמרי לא תכננתי. עכשיו, מה שאני חושב מעניין הוא שלמעשה הדברים האלה שעשיתי עכשיו כאן, כמעט בלית ברירה וכמעט מתוך איזשהו צורך, הם דברים שאני כבר מכיל אותם. ואני כבר חושב איך בתערוכות הבאות, אני עושה משהו עם צלחות, או שאני עושה משהו עם הדפסים דיגיטליים. זאת אומרת, זה כבר נהפך להיות עוד אחד מהמדיומים שאני מטפל בהם. והם נולדו לגמרי במקרה ובעקבות הקורונה. הזכרת את התערוכה Chemical Jerusalem, שבה הדימויים היו באמת של מבנה של מולקולות, כמו שהוא נלמד במסדרונות האוניברסיטה. כן, אז זהו. מכיוון שאני למעשה בהכשרה הראשונה שלי רוקח, אז גם הגעתי לעבודות האלה. חשבתי שיהיה מעניין לשאול אותך על הקשר בעצם בין שני השלבים האלה בחייך. איך אתה רואה את הבחירה המקצועית כרוקח לעומת הבחירה המקצועית כאמן? אוקיי, אז
בוא נאמר שבהתחלת הקריירה שלי זה דווקא שימח את כל מי שכתב עליי. זאת אומרת, ואפשר היה לעשות, זאת אומרת, זאת הייתה סוג של אנקדוטה, זאת אומרת, הצייר הרוקח, ואני לא ממש, זאת אומרת, ודיברו, הרבה פעמים דיברו על מעשה הרקיחה באומנות שלי. זאת אומרת, יש פה צדדים שהם, זאת אומרת, הרי העבודה של הרוקח היא לגרום להחזיק ביחד דברים שלא מחזיקים יחד. זאת אומרת, כל קרם יש לו פאזה שומנית, פאזה מימית, הרוקח יודע לעשות את האמולסיה הנכונה. זה מה שמלמדים אותנו. אם אני אקח את זה לעולם של האומנות, אז אני חושב שזה נוכח במה שאני עושה באומנות. כי בסופו של דבר אני חושב שהקשר בין וירוס לבדה בדיוני, זאת אומרת, הוא קיים. אבל הדרך להראות את זה, זאת אומרת, הדרך לגרום לזה להיות יחידה אחת, או לקשר גמלים עם דימוי של קורונה, זאת אומרת, זה דברים שלא יכולים להחזיק, אלא אם באמת אתה גורם להם להחזיק יחד, וזה מה שאני חושב שאני עושה. מעבר לצורה, זאת אומרת, לעניין הטכני, ואני גם לפני זה אני רוצה לומר, שאני חושב שיש בדימויים האלה, בצבעוניות שלהם ובצורה שבה הם מצוירים, איזשהו זיכרון שלי, של התבוננות דרך מיקרוסקופ. הרבה פעמים שמתבוננים כאילו במחקר במיקרוסקופ, אז צריך לצבוע את הזכוכית הזאת, את הדבר הזה שאתה רוצה לראות אותו, על מנת לגרום לאיזשהו ניגודיות. נכון. והצביעה הזאת, אני בתור סטודנט לרוקחות עם אפיניות לאסתטיקה ולאומנות, התלהבתי מאוד מהדברים שראיתי שם, מהאדום, עם הסגול, עם הירוק, עם האור שעובר מתחת, וכל הדברים האלה, שזה דברים שאני חושב שאני מחזיר לתוך העבודות האלה. העניין היותר חשוב אולי, ואת זה דווקא שמעתי מאנשים שאמרו לי, אנשים שהכירו אותי בתור רוקח ושמכירים את העבודה שלי היום, הפנו אותי לעובדה שיש משהו באומנות שלי, וכנראה שגם עובר בתערוכה הזאת, של איזשהו ניסיון נאיבי ותמים, כאילו, להפוך את האומנות לאיזשהו כלי שיכול לרפא, אבל הפעם לא את האנשים, אלא את המקום. זאת אומרת, הרבה מהתערוכות שלי מנסות להפנות מבט לאיזה בעיה, עוול כלשהו, שאני חושב שעצם ההפניית המבט תפתור. יש בהחלט משהו מאוד אסקפיסטי בתערוכה הזו, בצבעוניות שלה. אז זה נתפס כאסקפיסטי. באופן שבו ציירת את הווירוס הקורונה כיצור ידידותי וחמוד. אבל זה הדרך, זאת לא הסיבה. אם אני יורד כאילו לשורש, זאת אומרת לטריגר, למה אני החלטתי לצייר את הצלחת הזאת? גם השם שנתתי לה, זה נקרא Corona Commemorative Plate, צלחות מזכרת מתקופת הקורונה. עכשיו, כשאני ציירתי את הצלחת הראשונה וקראתי לה בשם הזה בחודש הראשון, זאת אומרת בחודש מרץ 2020, לבוא ולהגדיר, זאת אומרת, לבוא ולעסוק במרץ 2020 במזכרות של תקופת הקורונה, זה כבר להכיל את זה שמתישהו הקורונה תישאר רק זיכרון, שאנחנו צריכים לזכור אותו, ולכן גם יש מי שדואג, וזה אני, האמן, למזכרות. הדבר השני, הסרט הזה שעוסק בזמן, בכלל כל הרעיון הזה של הזמן קורונה, זה לבוא ולקצוב אותו. זאת אומרת, אני בא ואני אומר, בהתחלה ב-30 שניות, הוא בא והוא הולך, וגם בסרט הווידאו עצמו. זאת אומרת, הוא הולך ומתפשט והוא משתלט, אבל בסופו של דבר, כמו שהוא הגיע, ככה הוא נעלם. הוא שוקע בים ופופס, אין יותר כלום. אז התפיסה הזאת היא מנסה להתנגד אולי לכל החרדות והפחדים שנמצאים גם בי. אומרת, אבל אני מוצא את הדרך ואני אומר, תירגע. זאת אומרת, הרי בסופו של דבר, זו תקופה שתעבור, תקופה שתעבור שתשמח להיזכר בה אולי, כאילו, ולכן אתה צריך לתלות את הצלחת קורונה על הקיר, כמו שמישהו תולה צלחת, הייתי בוונציה, כאילו. והדברים האלה הם הדרך שלי לנסות ולהעביר את ההילינג אולי שיש לאומנות לעשות. אבל אני חושב שזאת גם הסיבה למה חשוב היה
להציג את התערוכה הזאת עכשיו. כי אני לא יודע איך אנחנו נתבונן בה בעוד שנים. זאת אומרת, וזה לא כל כך איך אנחנו נתבונן בה, אלא אם באמת הדברים האלה נעשו על מנת להרגיע את הפחדים, אז צריך להראות אותם, צריך לחלק את זה כל הזמן שהפחדים עדיין נמצאים. ולכן הזמן הזה עכשיו שבחרנו, שזה ממש התחלת תקופת החיסון. ערב חיסונים כן, לכולם. כן, אז זה כאילו זה, זאת אומרת, זה עכשיו ואוטוטו זה ייגמר. בימים יגיעו מה נחשוב על התקופה הזו. כן, ופעם זה יהיה רק זיכרון, כן. טוב, אז תודה רבה. תודה לך.